היי, עכשיו זה הזמן הירוק ואני יפעת גליק, וזה מה שנדבר עליו ממש עוד רגע. היום מתפזר הכנסת ה-24, 120 חברות וחברי הכנסת הולכים הביתה. תכף נהיה עם כל העדכונים. לפני זמן קצר שוחחנו גם עם השרה תמר זנדברג, שמסכמת שנה בממשלת השינוי ואומרת, לא נשב עם נתניהו בממשלה הבאה, גם לא בשביל לקדם עוד מהלכים למען הסביבה. פרסום ראשון, אחרי עשרות שנים שבהם צהל החזיק בשישה מתוך 7 קילומטרים של רצועת החוף בראשון לציון, הים חוזר לציבור. תכף נהיה עם ראש העיר רז קינסליך, שמעביר ממש ברגעים אלה את ההחלטה במועצת העיר, וגם המדוזות שוב איתנו, וכן גם זה קשור במשבר האקלים, יובל אופר שלנו חפרה בחופי הארכיון של רשות השידור ובדקה עד כמה הים היה צורב לפני 30 שנה. יאללה. נתחיל בזמן הירוק. נתחיל בפוליטיקה. אחרי הרבה מאוד דחיות, היום מתפזרת כנסת ישראל, הבחירות ב-1 בנובמבר. הנה, ככה זה נשמע. הצעת חוק התפזרות הכנסת ה-24 ומימון מפלגות התשפ"ב 2022 עברה בקריאה שלישית ותיכנס לספר החוקים של מדינת ישראל. שלום מיכאל שמש. אהלן. אז הכנסת מתפזרת ובעוד כמה שעות יאיר לפיד מקבל את המושכות באופן רשמי בממשלת המעבר? תראי, למעשה, חוץ מהחוק שעדיין קובע שהוא לא ראש הממשלה בפועל, לפיד כבר קיבל הכל, הוא קיבל את הלשכה, הוא קיבל את המכוניות, את המאבטחים, הוא למעשה נכנס כבר לתפקיד, פגש את הנשיא, עשה את כל מה שצריך לעשות בכניסת ראש הממשלה לתפקידו, אבל כפי שאמרת, מבחינה חוקית, המינוי הזה יהיה בתוקף רק בחצות הלילה. זה היה אמור להיות יום חגיגי. אנחנו רואים את התמונות האלה, החגיגיות ממשרד ראש הממשלה, הרימו שם כוסית. אבל אתה יודע, בטקס הזה, בטקס החילופים, לא ממש הייתה תקשורת, היה רק ככה איזה סיקור מאוד מינורי. אפשר לראות את זה. נכון. נראה את זה? רגע, נראה איזה קטע קטן. את המקל השליחים המקודש, ואת האחריות על מדינת ישראל, ואני מאחל לך שתשמור עליה בהצלחה, אחי. זה לא טקס פרידה, כי אין לי שום כוונות להיפרד ממך. אני לא מתכוון להציק לך. טוב מאוד, טוב מאוד. אז למה בעצם היה את הטקס המינורי הזה? אז לפיד לא רצה שיעשו עניין גדול מזה שהוא נכנס להיות ראש ממשלת מעבר, בסך הכל תקופה של מספר חודשים, הבין שגם בסוף, את יודעת, האירוע הזה הוא לא ממש חגיגי, אירוע שבו הכנסת מתפזרת אחרי שנה, אחרי עוד כישלון של עוד ממשלה וחוסר יציבות שלטונית בישראל, ולכן אני חושב שהוא נהג נכון בצמצום כל האירועים הללו למינימום הנדרש, אבל נפתלי בנט שכל כך התאמץ ורצה לצאת יפה מהמשרד המרופט הזה במשרד ראש הממשלה בירושלים, לא מצליח לעשות את זה, ורגע לפני שהוא מסיים את התפקיד שלו באופן רשמי, שעות לפני שהמינוי שלו מסתיים, היועצת הקרובה שלו, שמרית מאיר, מתראיינת לידיעות אחרונות ותוקפת אותו בחריפות, אומרת עליו דברים קשים, מאשימה אותו בכך שהוא סגר למעשה דיל עם הרשימה המשותפת על תמיכה, שיתוף, הוא תכנני, היא אומרת להישען על קולות הרשימה המשותפת בכנסת. היא מספרת על כך שהוא נשבר ונשחט, ושלפיד שלח את המנכ"לית של משרד ראש הממשלה החליפים, פנקס צ'קים, לכפר קסם במהלך המתיחות הביטחונית, כדי לנסות ולשכנע את אנשי רם. כל האמת על העזיבה שלה ועל הנסיבות העזיבה שלה היום. את כל הכביסה המלוכלכת היא מחבסת בחוץ וגורמת למבוכה אדירה לראש הממשלה יוצא נפתלי בנט, שעדיין לא הגיב להאשמות הללו, וזה, ואת כל האשמות הללו אומרת האישה הכי קרובה לבנט בשנה האחרונה הזאת שהייתה איתו בכל מקום. דברים קשים, אני בטוח שבנט יתייחס להם בהמשך. מיכאל שמש, תודה רבה לך. תודה. נצא עכשיו להפסקה הקצרה, ואחריה אנחנו נהיה עם השרה להגנת הסביבה כדי לסכם מהר קדנציה מהירה. כבר נחזור. התחזית בחסות. בכל חופשה שתבחרו, מרגישים שזה ישרוטל. סטאר 7, טכנולוגיה מתקדמת לשינה נהדרת. שוב עם סטאר.
התחזית בחסות. בכל חופשה שתבחרו, מרגישים שזה ישרוטל. סטאר 7, טכנולוגיה מתקדמת לשינה נהדרת. שונים סטאר. תדע על הברכיים. קח את הטלפון שלו. תכתוב הודעה לאבא שלו. אבא, אני עליתי בטל בן ארוש. מצטער, אני לא יכול להיות. מצטער. לא יכול להיות. חוצן? מנאייק, עונה חדשה. מיד אחרי חדשות הערב. תעשו אחת ועוד אחת. כאן 11. נבחרת אנגליה, גמר אליפות אירופה בכדורגל עד גיל 19, שידור ישיר בכאן 11, בדיגיטל ובכאן רשת ב', מחר 8:45. תעשו אחת ועוד אחת, כאן 11. התוכנית בחסות BMW X4, באולמות התצוגה. פסטיבל מחול קרמיאל, 5-7 ביולי, חגיגת מחול גדולה בישראל. בראשית, חוויית מגורים לבני 65 ומעלה, בהרי ירושלים. סטנדרט גבוה, בלב נוף עוצר נשימה. בגיל שלנו, חופש ועצמאות זה עושר. קלוי תפיקים, כוכבי 99-01. 3, 2, 1, נגמרו השיניים? הגיע הזמן לדוקטור בלן. לקיצ'נט, מותג איכותי למטבח מקצועי. אוהב איכות? אוהב ציון! סנדל פור, 100% פרי ללא תוספת סוכר לבן, חום או בז'. או ורוד רויאל. בגיל שלנו, חופש ועצמאות זה עושר. קלוי תפיקים, כוכבי 99-01. גם אתה נבחרת להשתתף במפקד האוכלוסין? ייכנס לאתר והשב. נכון, תרם עניתם. המענה הוא חובה. הכי כדאי למלא את השאלון באתר ולקבל שובר מתנה. היכנסו לאתר והשיבו. חזרנו כדי לעשות עכשיו סדר במה שהיה על השולחן הסביבתי שלנו בממשלה הנוכחית, ובמה שאולי לא כל כך היה שם. מצטרפת לנו עכשיו השרה להגנת הסביבה, עדיין תמר זנדברג. שלום השרה. שלום רב. איפה אני תופסת אותך? בפיזור הכנסת. את בדיוק מודדת חליפות לפריימריז? לא, לא. טוב, אנחנו בפיזור הכנסת. איך התחושות? מורכבות. מצד אחד, באמת זו הייתה, כמו שהגדירו את זה, ממשלה מצוינת שנשענה על קואליציה מאוד מאוד מורכבת. אני מאוד גאה בשנה הזו ובמה שעשינו. חבל מצד אחד שהיא מסתיימת. מצד שני, אני אופטימית להמשך. אני חושבת שאני מקווה ומאמינה שתקום ממשלה של הגוש שלנו וממשלה טובה, גם אחרי הבחירות הבאות. בשביל להשלים את העבודה שהתחלת בשנה הזאת ולהמשיך להיות שרה, אתם תסכימי לשבת בממשלת נתניהו? לא, לא, ממש לא. זה קו אדום מבחינתנו, ידוע, ואנחנו לא הסכמנו ולא נסכים, ומסתכלים הלאה. טוב, ככה על הקווץ' האחרון של הכנסת, את עוד הספקת להעביר את חוק האקלים בקריאה ראשונה. מה המשמעות? זה משמעות האמת חשובה ומאוד מאוד דרמטית למדינת ישראל, ובאמת שאם יש משהו אחד שאני מצטערת בגללו שהכנסת התפזרה כל כך מוקדם, זה שלא הצלחנו להעביר את חוק האקלים בקריאה השנייה והשלישית, אבל בהחלט הקריאה הראשונה היא אבן דרך חשובה בהיערכות של מדינת ישראל למשבר האקלים, בהפחתה שלנו של פליטות גזי חממה ובמוכנות שלנו למצב האקלימי המשתנה, במיוחד במציאות שצריך לזכור שישראל בנקודה פגיעה על כדור הארץ מתחממת בקצב כפול מהממוצע העולמי. האזרחים שלנו יסבלו מאסונות, מבצורות, משיטפונות, מגלי חום שכבר ראינו במחקר שפרסמנו לפני חודש שגורמים לתמותה עודפת.
ולכן החוק בא לארגן את הפעילות של מדינת ישראל, של ממשלת ישראל, בהיערכות למשבר הזה. וזה חוק שישנה ממש ברגע שהוא יעבור, יכניס אותנו למציאות חדשה מהבחינה הזו. אולי נסביר רגע ממש במשפט, מה זה חוק האקלים? חוק האקלים זה חוק שקובע שהממשלה על כל זרועותיה, משרדי הממשלה, רשויות המדינה, רשויות מקומיות, צריכות להיערך למשבר האקלים, צריכות לתכנן איך הן מפחיתות פליטות של גזי חממה כדי להגיע לאותן אפס פליטות נטו שעליהן הצהרנו וראש הממשלה התחייב בוועידת האקלים בגלזגו, ואיך אנחנו נערכים, איך אנחנו מכינים את משק האנרגיה, התחבורה, המזון, התנועה, כל הדברים האלה הם דברים שצריך להיערך אליהם ולהתכונן אליהם. מדינות העולם כבר עושות את זה. ישראל היא היום המדינה היחידה יחד עם טורקיה ב-OECD שאין לה חקיקת אקלים בתוקף, ולכן זה גם דחוף להכניס את זה לתוקף כמה שיותר מהר, ולהתחיל לעבוד בהתאם לחוק, שזה אומר להכין תוכניות ולבצע אותן. אבל תראי, יעדי הפחתת הפליטות המזהמות שהעברת עד 2030 זה 27%. בעולם כולו מתכווננים ל-50%. נכון, יעד הביניים של ישראל לשנת 2030 הוא אכן יעד נמוך. אגב, כשנכנסתי לתפקיד, גם היעד שלנו ל-2050 היה יעד נמוך, ושם הצלחנו ליישר קו ולהביא את ישראל להתחייבות לאפס פליטות. היעד ל-2030 נשאר נמוך, יש לנו בהחלט שאיפה להעלות אותו, אבל בצד השאיפה להעלות אותו, יש לנו גם שאיפה להתחיל ולבצע, כדי שנוכל להתחיל ולהראות הפחתה משמעותית יותר בפליטות. וזו משימה לא פחות חשובה, כי את יודעת, יעד זה מספר, הוא חשוב, חשוב לנו לשים יעדים, אבל חשוב יותר גם לעמוד בהם, וזה מה שהחוק בא לעשות. יכול להיות שתהיה לך כותרת שתשמע טוב לקמפיין הבא, אבל בשורה התחתונה עם יעדים כאלה, אולי היה עדיף להמתין. לא, התשובה היא חד משמעית לא, עדיף להתחיל ולבצע. אנחנו רואים באופן כללי, גם בשיח העולמי, בתחום האקלים, איזה מין אמירה כזאת, בואו נמתין, תבוא איזה טכנולוגיה שתציל אותנו מעצמנו, ישתנה איזה מצב, יקרה איזה משהו, והתשובה היא לא. המדע הוא חד משמעי בנושא הזה, אנחנו חייבים להתחיל ולעבוד עכשיו. את העשורים שבהם לא עשינו כלום, של הממשלות הקודמות, שמבקר המדינה הגדיר בין אפס לפיגור, אף אחד כבר לא יחזיר, אז עדיף להתחיל ולעשות. אבל זה מעט מדי, היעדים נמוכים. אני לא חושבת שזה כל כך מעט. אנחנו השנה עשינו המון דברים, העברנו החלטות ממשלה דרמטיות, כתבנו את חוק האקלים והעברנו אותו בממשלה, וגם זה היה לא פשוט. אישרנו קו עם אפס פליטות, עשינו המון, ובעיקר סימנו את מה שעוד צריך לעשות. וצריך לעשות הרבה, ואם לא נתחיל, אז אף פעם לא יקרה. מה עוד נשאר לך לניקוי השולחן במשרד? מה על הפרק? אז יש לנו באמת הרבה מאוד דברים. אנחנו מסתכלים על ועידת האקלים הבאה בשארם א-שייח, שהיום, כאשר נקבע תאריך הבחירות, אנחנו כבר יודעים שהיא תהיה שבוע לאחר הבחירות. אנחנו מגיעים לשם עם הרבה מאוד התחייבויות, עם מפת סיכונים ושיתוף פעולה אזורי עם כל המזרח התיכון, עם החלטת ממשלה שאנחנו רוצים להעביר על שיקום הירדן הדרומי, שזה גם פרויקט שיקום מערכת טבעית מאוד חשוב, בשיתוף פעולה אזורי עם השכנות שלנו. יש לנו החלטות שכבר החלטנו עליהן, ואנחנו רוצים להוציא אותן לדרך. פסולת בחברה הערבית, שכבר עכשיו זה אחת ממכות המדינה, שכבר עכשיו אנחנו רואים את הנזקים שלה, אז להתחיל ולבצע, הפחתת שריפות הפסולת, אנחנו נכנסים לקיץ חם, ואני מקווה ואני מאמינה שוועדת החוקה תעביר בשבועות הקרובים את הצו שלנו להנישה לשריפות הפסולת. יש לנו החלטות על ייעור עירוני, נטיעת עצים במרחבים העירוניים כדי להפחית את החום, לעודד הליכתיות, לעשות צל ברחובות, זו החלטה שתצא לדרך בחודשים הקרובים, והרשימה עוד ארוכה. טוב, אבל את מדברת על שארם א-שייח ועל הרצון שלך להמשיך להיות שרה, בזמן שיש סקרים שמנבאים שלא תעברו את אחוז החסימה. יכול להיות שתעשו איזה ייחוד עם העבודה אולי? קודם כל אני מזכירה לך שאני שרה והממשלה הזו מכהנת עד להשבעת הממשלה הבאה. יש לנו עוד מספר חודשים שבהם נתחיל לעבוד, נמשיך לעבוד ולהשלים את כל מה שכבר התחלנו. אמרתי בהתחלה, חבל שזה לא זמן נוסף, אבל בזמן הקצר שהיה לנו עשינו הרבה, ומספר החודשים שעוד נותרו נמשיך לעבוד במלוא המרץ. לגבי ההמשך, אנחנו, הבחירות לפנינו, ואנחנו נתכונן אליהן כמו כל מפלגה ונצליח. אוקיי, מה עם התוכנית הזבל המרשימה שפרסמתם בערך לפני שנה? מה מזה התקדם? התקדם הרבה מאוד. כן, את צודקת שזה
תחום הפסולת וניקיון המרחב הציבורי זה אחד התחומים שבהם מדינת ישראל נמצאת בפיגור הכי חמור. באמת אנחנו, אני חושבת, 20 או 30 שנים אחורה מבחינת מדיניות הפסולת שלנו, יחסית למדינות המערביות שאנחנו, המתקדמות שאנחנו רוצים להידמות אליהן. התחלנו הרבה מאוד בשנה הזו, הרבה מאוד קולות קוראים, הרבה מאוד עבודה עם השלטון המקומי, תוכנית משמעותית מאוד לחברה הערבית, ש-185 מיליון שקלים שעכשיו פתוחים לקולות קוראים, לפסולת בניין ופסולת גושית, שזאת מכת המדינה בחברה הערבית. הרבה מאוד עבודה, אבל זה תחום שבו יש עוד הרבה מאוד עבודה. אמרתי, זה אחד הדברים שבגללם אני מצטערת שהקדנציה הזו הייתה כל כך קצרה, אבל יש למה לצפות ויש מה לעשות עוד בהמשך. תודה רבה, שרה זנדברג. תודה רבה וסוף שבוע נעים. ישראל מדינה קטנה, את זה אפשר לגלות מלהסתכל על כל מפה ואיכשהו. במרחב כל כך קטן יש מקום לכל כך הרבה גופים מזהמים. אבל הגוף עם ההשפעה הכי גדולה על הסביבה שלנו מעבר לכל פרופורציות הוא צהל. כמה גדולה? זורקת לכם מספר. 22,145 קילומטרים רבועים. זה בערך הגודל של כל ישראל, פחות או יותר. אבל 52% מהשטח הזה נמצאים בשימוש של צהל או מושפעים מהפעילות של הצבא באופן עקיף. כמעט 9,000 קילומטרים רבועים מתוך השטח הזה, זה הגודל של כל הבסיסים הצבאיים וכל שטחי האש במדינה שצהל משתמש בהם. הרוב המוחלט של שטחי האש והמחנות האלה נמצאים באזור הנגב, בערך 90%. זה השטח שהם תופסים משטח הנגב. הרבה מהם נמצאים בשמורות טבע. אבל בשמורת טבע הרעיון הוא לשמור על הטבע. ובזה צהל לא מצטיין במיוחד, בטח לא בשטחים שבהם חיילים אמורים לנהוג בטנקים או לראות בתחמושת חיה, פגזים, טילים, חומרי נפץ, כאלה שמשאירים מאחור אבק שריפה ומתכות רעילות. ובמדבר הכל מתקלה הרבה יותר לאט או לא בכלל. ומה קורה בשאר המקומות? לצהל יש מאות מחנות קבע בכל הארץ שיושבים על שטח של כמעט 620 קילומטרים רבועים. כמה מהם מזהמים? בשנת 2014 נמצאו ברחבי ישראל קצת יותר מ-4,000 קילומטרים רבועים של קרקעות מזוהמות. כמה מזה בגלל צהל? רבע. 2,300 מוקדי זיהום ב-320 בסיסים צבאיים. זה מה שהתגלה בבדיקה שביצעו אז אנשי המשרד להגנת הסביבה בכל הארץ. ויש עוד מספר אחד שעלה בבדיקה ההיא, כמעט 800 מיליון שקלים. זה המחיר של שיקום כל זיהומי הקרקע האלה שנגרמו בגלל הצבא. וזה רק עד שנת 2014. אז אם צהל באמת רוצה להיות צבא ירוק, כדאי שהוא יתפוס את עצמו בידיים ויקבל קצת פרופורציות. אז זה מה שקורה בכל הארץ מבחינת בסיסי צהל, אבל מה קורה ספציפית בחוף הים שלנו? מעבר לעליית מפלס פני הים שצמצמה את שטח החוף, מתוך כל הנדלן שיושב היום על רצועת הים, יותר מ-30 קילומטרים מהחוף של ישראל נכבשו על ידי מערכת הביטחון. ראש עיריית קריית ים, דוד אבנצור, הסביר לנו לפני כמעט 3 חודשים ש-4 קילומטרים מרצועת החוף של העיר נמצאים בכלל בידיים של רפאלי נתיר. ופה פתאום נעצרים עם משאף טבע הכי יפה שצריך להיות, עם מרחק נגיעה מעכו, 4 קילומטר רצועת חוף ים סגורה על ידי מפעל ביטחוני. פעם ביקשתי משר הביטחון בוגי אלון שאולי יעבירו את רפאל לנגב ושם יכולים לעשות ניסויים, יש שם המון שטחים, ואז הוא אמר לי יותר קל להעביר את כל תושבי קריית ים לנגב מאשר את רפאל. טוב, בחודש האחרון הוחלט שרפאל יכפילו את תשלומי ארנונה לקריית ים, לפחות זה. אבל הדוגמה הכי מעצבנת שפגשנו בזמן הירוק, שבה מערכת הביטחון תפסה לנו את החוף, הייתה בעיר ראשון לציון. עיר של כמעט 300,000, שמקבלת אוכלוסייה של מיליון על קילומטר חוף, סתם בשביל לסדר את האוזן. בת ים זה עיר של פחות מ-200,000, ויש להם 5 קילומטר חוף, בשביל הפרופורציה. טוב, פרופורציה זה בפינה אחרת, אבל תקלטו את הקטע. מתוך 7 קילומטרים של ים, 6 קילומטרים מוחזקים על ידי צהל. בעניין הזה מצטרף אלינו רז קינסליך, ראש עיריית ראשון לציון. היי רז. היי. אז אולי היום זה סוף סוף היום, יכול להיות שהיום תחזירו את החוף של ראשון לציון לתושבי ראשון לציון והסביבה?
אכן, כן, אירוע היסטורי, אירוע מרגש, סוף סוף עושים את מה שהיה צריך לעשות כבר המון שנים אחורה, מעיפים את הגדרות האלה שחוצצות בין המתרחצים לבין הבסיס הצבאי, והולכים להחזיר חוף ים לתושבי ראשון לציון, תושבי האזור, הולכים לעשות פארק טבעי, עצום מימדים, הכל הכל נפתח סוף סוף, ייפתח בעזרת השם לציבור, ולא עוד גדרות, ולא עוד בסיס צבאי בלב מדינת ישראל, ובטח ובטח בחוף הים. איך אתם הולכים לעשות את זה? בעצם מסתמן רוב במועצה לעניין הזה אחרי שאישרתם את זה עם צהל כבר. אחרי שאישרנו את זה עם צהל, אתמול העברנו בהנהלת העיר, והיום זה עולה למועצת העיר, 29 חברי מועצה, שיצביעו בעד שחרור חוף הים, פינוי הבסיס הצבאי, הולכים להצביע על מהלך היסטורי שאני חושב מהגדולים המורכבים והנכונים שידע רשות מקומית במדינת ישראל. תסביר לי רז, איך הגענו למצב שמתוך 7 קילומטרים של חוף בראשון לציון, 6 קילומטרים לקחו צהל? את הולכת להיסטוריה רחוקה, רחוקה, רחוקה. צהל זה צהל, את יודעת, כולנו רוצים ותומכים ומאמינים שבאמת צריכים לעשות כמה שניתן לחיזוק צבא ההגנה לישראל. להגיד למה הם לקחו 6 קילומטר לפני עשרות שנים, קשה לי לדעת, אני לא חושב שיש מישהו שיודע לענות על זה, אבל אני באמת שמח שמצאנו אוזן קשבת במשרד הביטחון, מבינים, דרך אגב, המהלך הזה הוא מתוך הבנה של משרד הביטחון, שצריכים להחזיר את החוף הזה לתושבים. אולי נסביר באמת מה כוללת העסקה? העסקה למעשה יש בה שני חלקים, יש שתי ורסיות. יש למעשה קיפול של הבסיס הצבאי, זה אופציה אחת, והשלב השני זה למעשה פינוי מלא של כל רצועת הבסיס. באופציה הראשונה אנחנו למעשה נשלש את חוף הים של ראשון לציון, באופציה השנייה נששך, שאומרים פי שש, נגדיל את רצועת החוף של ראשון לציון. מדובר על מהלך כמובן שיש בו גם היבט כספי, עיריית ראשון לציון תשלם מהקרקע שנמצאת בבסיס הצבאי, למעשה מהעלויות של הפינוי ממה שמתפנה, העירייה תשלם למשרד הביטחון סכום כסף עבור העתקה של הבסיס הצבאי. מדובר בשני מיליארד. איך קרה שעיריית ראשון לציון מסכימה בכלל לשלם 2 מיליארד שקל למערכת הביטחון, כדי שמערכת הביטחון תסכים להתפנות? בסוף כל בסיסי צהל שפונו במדינת ישראל פונו על ידי תשלום שמאפשר את הפינוי. עד היום מי ששילם את העלויות מעבר הזו, איך שאת רוצה לקרוא לזה, היה רמי, רשות מקרקעי ישראל, שמה היה למעשה המהלך, אם אנחנו יודעים בסירקין, אם אנחנו יודעים בשדה דוב, רמי לקחה את הקרקע, השביחה את עצמה, נתנה יחידות דיור, בזכות המחירה של היחידות דיור האלה, למעשה מימנה את הפינוי של הבסיס הצבאי. מה שכאן אנחנו למעשה עושים, הקרקעות שמשרד הביטחון, שצהל יושב, הן קרקעות בבעלות עיריית ראשון לציון. אנחנו הגשנו את התוכנית, אנחנו נגיש את התוכנית, ולמעשה חלק מהשיווקים של אותם קרקעות יהיו עבור הפינוי הצבאי. למעשה, מה שרמי עשו, אנחנו היום עושים בעצמנו לבד. אגב, אומרים עליך, הוא הסכים לשלם, כי הוא עסוק באיזשהו קמפיין בחירות, הוא כבר התחיל. בסדר, את יודעת, ברור שיהיה פה עכשיו הרבה דמגוגיה, הרבה פוליטיקה, ניסיונות להכניס. אנחנו עובדים על העסקה הזאת למעלה משנתיים וחצי, זה לא משהו שקרה עכשיו. עכשיו, סוף סוף זה הבשיל ויוצא לפועל. להגיד שזה קשור לבחירות, בסדר, שיגידו מה שיגידו. זה היה חלום, חלום, פשוט חלום, גם אישי שלי, וגם חלום של כל תושבי ראשון לציון, להעיף את הגדר הזאת. ואני שמח שהיום אני מגשים את החלום של כל תושבי ראשון לציון, להעיף את הגדר הזאת. זה מהלך שאנחנו עובדים עליו שנים על גבי שנים, ולבוא ולשים בו איזה רפש פוליטי כזה או אחר, חבל לי וצר לי. אבל בסוף אנחנו שלמים עם המעשה הזה, שלמים עם המהלך הזה, מהלך שיחזיר לראשון את חוף הים. רז קינסליך, תודה רבה. תודה רבה לכם ותודה על כל הסיכור. תשמעו סיפור. בכל לילה בשעה 2, קרן מירושלים שומעת את זה. רעש בלתי נסבל של חפירות שנשמעות מתחת לדירה שלה, מתחת למיטה שלה. קרן גרה בשכונת הגבעה הצרפתית. לפני 3 שנים החליטו לחפור שם מנהרה מתחת לצומת המרכזי מחוץ לשכונה. נהדר, רק שבשביל לחצוב את המנהרה הזאת, יש עבודות חפירה אינטנסיביות שכוללות כלי חפירה כבדים ובונוס,
פיצוצים באדמה. מתי? כל היום וכל הלילה. לתושבים יש קבוצת וואטסאפ שקוראים לה התראות פיצוצים. ולפחות 5 פעמים ביום הם סופגים מתח תת-קרקעי כבד. כל הבית רעד, כותבת השכנה שירה. הארונות שקשיקו, רעידת אדמה ממש, והשכנה דנה מוסיפה, רעש מזעזע, הכל רועד, הדלתות, השידות, אוקיי. מילא לאורך היום, אבל מה קשור חפירות ב-2 בלילה? וב-6 בבוקר? חוסר אונים, כותבת השכנה מהרחוב ליד. העניין הוא שהיזם קיבל אישור, אבל אישור כזה אמור היה להינתן רק אחרי שנבדק שהרעש לא משפיע על התושבים. בעירייה אומרים, זה מה שקורה בשטח. התושבים אומרים שבעירייה ילכו לישון עם רעש כזה. מצד שני, בעיריית ירושלים גם אומרים שיש צורך ציבורי ובטיחותי לבצע את העבודות בשעות הלילה. ושבכל מקרה, העבודות בלילה הן בתוך המנהרה כדי לצמצם את הרעש. נשארו רק 30% מהעבודות, אומרים לנו. ובקרוב צופים הקלה לתושבים. מה זה בקרוב? עוד חודשיים של רעש בלתי נסבל. ככה יוצא שקרן וכל השכנים שלה הולכים לישון עם בומים של חפירות וקמים עם פיצוצים. תקשיבו, זה לא חיים זה. זה לא חיים. 3 ארובות בסולם גליק. התחרפנתי רק מלשמוע את ההקלטה שקרן שלחה לי. ורק נגיד תודה לחברים שלנו מכאן דיגיטל, ועכשיו למי שעוד הגיעו לכבוש את חופי ישראל, המדוזות. השבוע כבר אי אפשר היה להתעלם מהן. בגלל ההתחממות הגלובלית, הנוכחות של המדוזות רק תגבר בשנים הקרובות. יובל עופר הלכה לחפש בארכיון רשות השידור איך מתקפת הג'לי נראתה פעם וחזרה עם אוצרות. תראו. כמו בכל קיץ, גם השנה יוצפו חופי ישראל במדוזות. כאילו לא עברו 27 שנים ושלושה שבועות. בעצם זה קורה כל שנה, גם לפני 36 שנה. המצילים בחופי חיפה עסוקים בימים האחרונים במשימה מיוחדת. במקום לפקוח עין על רוחצי הקיץ, הם מושים מהים רוחצים בלתי קרויים. הג'לי, שנמצא בכל פינה, השאיר אפילו את ותיקי החיפאים מחוץ למים. אלפי מדוזות הבריחו את חובבי המים אל החול וקנו לעצמם במקומם את השליטה לאורך 10 קילומטרים בחופים שהתרוקנו מאדם. חובבי המים לא פספסו את השטיחים הרוטטים והמאיימים האלה, אפילו אחרי שתפסו מרחק ביטחון. מדוזות בקוטר של 0.5 מטר היו פה. עוד לא ראיתי דבר כזה בחיים שלי, אני נולדתי בחיפה ודבר כזה לא ראיתי. מידות החום מחזיות לאללה. אבל באמצע שנות ה-80 ניסו ברשות השידור לתת לצופים גם קצת תקווה. המדוזות שפשטו לאלפים בחופי הארץ עומדות לחזור ללב ים. כך מבטיחים מומחים לביולוגיה ימית. טוב, איך אומרים? הבטחות לחוד ומדוזות לחוד. זאת אומרת, ביחד. זה שבוע ימים צפות מול חופי ישראל להקות עצומות של מדוזות, המגיעות לקוטר של עד 60 סנטימטרים. כן, גם שנתיים אחרי, המדוזות עדיין תוקפות את חיפה. מתברר שהן אוהבות את חופי הצפון. ומה קורה דרומה משם? החדשות האמיתיות והרציניות היום היו כמובן החום. זאת הבשורה של שרון וקסטר, אשר יצא מהאולפן המוזג היום כדי שתחוש גם היא בסבל תושבי תל אביב. אבל התחזית של וקסלר התמקדה בכלל במשהו מטריד הרבה יותר בקיץ הישראלי מאשר סתם חום. החל מהשבוע אנחנו מתחילים לסור לכם מדי יום חמישי תחזית מדוזות לסוף השבוע. נו, ויש מדוזות? הרבה מדוזות. יש. המון. הם באים בכמויות. נשמע שכדאי להציל את המציל הזה, או שאולי פשוט לגרום לו להסתכל אחרת על החוף? רגע, אני לא רואה שום דבר. הים נהדר, המים צלולים, החוף 10. כנראה הם לנות עכשיו את שמת הצהריים. שנה שעברה הם היו יוצאים במאות החוצה. מוזרים על כל החוף, השנה יש קצת. אי, 1, 2 בודדים. הם רואות אותי, הם ברחות. יש מדוזות, אין מדוזות, מה זה משנה? העיקר שבניינטיז היה מי שילחם בהם. לא מפחד מהם, ואם אני אראה אותם, אני ארוג אותם. חשוב לשים לב רק לשעה המדויקת שבה צריכים להיות ערוכים לקרב. בשעות הצהריים, כאשר רוחות הופכות להיות מערביות, המדוזות מתחילות להגיע לחוף. אגב, בשנות ה-90 גילו שלמדוזות יש גם כמה יתרונות. לפחות אחד. אבל מתברר שמדוזה היא לא רק מטרד, היא יכולה להביא אפילו רווחים נעים למדינה כשהיא מיוצאת מכאן כמזון למזרח הרחוק. שם המדוזה היא אפילו מזון תאווה של ממש. וזה לא נראה לי טעים, אני כבר מסתכלת על זה כמה דקות. ומהמזרח הרחוק בחזרה לחוף בתל אביב, המקום אליו שרון וקסלר נשלחה כדי לסבול, אבל החליטה לשחות נגד הזרם. מכיוון שבתל אביב אין הרבה מדוזות, אני נכנסת לים, להתראות.
זהו, נגמר לנו הזמן לערב, אבל הזמן הירוק נמצא כל הזמן, גם בדיגיטל של כאן חדשות, ביוטיוב, בפייסבוק, באינסטגרם, וגם בטוויטר כמובן, יש מספיק זמן ירוק לכולם. עכשיו, מהצד השני עם גיא זוהר, אנחנו נתראה בשבוע הבא.